ולוג מצא יום 6. למה אני עושה 2? 6. מתחילים. אז כמו שאתם זוכרים, או שלא, למה אני חושבת שאתם זוכרים? וואי, זה יצא ממש שחצני מצידי להגיד את זה. כמו שאמרתי לכם, אז בימי רביעי אני תלמידה. התחלתי את הוולוג, מה זה מאוחר? תקשיבו, זה... מה אני אעשה? אני קמה בבוקר, עורכת את הוולוג שצילמתי יום לפני, מעלה אותו ליוטיוב ב2, ומתחילה לצלם וולוג מצא חדש. זה הרוטינה שלי ביום-יום. אני פשוט לא מראה לכם את החלק שאני עורכת את הוולוג, אבל תאמינו לי שזה לוקח כמה שעות טובות. בכל מקרה, השעה כבר, עוד 2 דקות, בשעה 4. הקורס יוטיוב עם כל היוטיובריות אמור להתחיל ממש עכשיו. בינתיים אני חייבת להגיד לכם שהקורס כיפי. לא כזה לימד אותי, אבל אני עדיין אוהבת להקשיב. בכללי כל דבר שקשור ליוטיוב, אני אוהבת. לא אכפת לי להקשיב לזה שוב, אפילו שאני כבר יודעת את זה. ולפעמים כזה, אתם יודעים, מחדדים לי נקודות שאולי אני צריכה... היי! First is help every viewer on your product shorts and how do they work. And whenever you put, for example, end screens... I have a question. I see that not all the viewers see the community tab. It's because they're not ringing the bell. סיימתי. השעה עכשיו, עוד מעט 6, הכלבלף חמודי. וואי, זה היה באנגלית הפעם. כי דיברו איתנו מיוטיוב לונדון, אז הייתי צריכה ממש כזה להיות בהזנה, כי זה אנגלית. אני כן טובה באנגלית, כאילו המבטא שלי לא משהו כמו ששמעתם. אני, מה זה נלחצתי לשאול את השאלה שלי? הרבה יותר קל לי כשזה בעברית, בשפת האם שלי. אבל עדיין, זה טוב, זה עוזר לי. ככה ללמוד יותר טוב אנגלית. אגב, למי שלומד אנגלית, באיזה הקבצה אתם, או כאילו, כמה יחידות יצא לכם לעשות בבגרות? אני נגיד הייתי ב5, ואז ירדתי ל4, ואז עליתי ל5, ואז ירדתי ל4, וככה on and off. בסוף עשיתי 4 יחידות, אבל מה שבטוח אני רוצה להזכיר לכם, שציונים זה לא מה שמגדיר אתכם, לא משנה כמה יחידות עשיתם, זה לא הופך אתכם לפחות טובים. טוב, אז הזמן הזה לא בחודש. מי שצופה קבוע בוולוגים יודע שכל כמה זמן אני עושה סדר במקלחת, יותר נכון באוסף טיפוח, מנקה ומסדרת ומעיפה, או יותר נכון, אם זה נגמר זה הולך למחזור, אם לא אז תורמת או מביאה לחברים. אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, יותר נכון אני, אבל אתם באים איתי. מצחיק אותי שתמיד בוולוגים אני אומרת, טוב אז עכשיו אנחנו, אבל מי זה אנחנו? זה אני כאן לבד, אני בדד. אתם באים איתי, אבל אתם לא באמת באים איתי, כי זה דרך המצלמה, אתם לא באמת עושים את מה שאני עושה, אבל אתם כן רואים מה אני עושה. אולי אתם גם עושים את זה תוך כדי שאתם צופים בוולוג. קיצר, אני סתם מנתחת עכשיו דברים. טוב, אז אני אגיד לכם את האמת, אין לי כל כך כוח עכשיו להתחיל להוציא מהמגירות את כל המוצרי טיפוח, שזה בדרך כלל מה שאני עושה, גם כי אני עצלנית, אבל גם כי נראה לי זה פשוט ייקח לי יותר זמן וכבר מאוחר, כמו ששמתם לב. אני פשוט אסתכל על כל מוצר ועכשיו עם עצמי האם אהבתי אותו ואני רוצה להמשיך להשתמש בו, האם הוא נגמר, ואחרי שאני אעיף את כל המוצרים שאני לא רוצה, אני אתחיל לסדר. יש בלגן, אמנם כאן זה נראה בסדר, כאן נגיד זה חייב סדר, קנה לחלק של ניקיטה. בשתי השקיות האלה, אז יש כל מיני מוצרים של טיפוח, שיחסי ציבור שלחו לי. אני כבר יודעת מראש שאני לא הולכת לנסות את כל המוצרים ששלחו לי, וחייב לעשות גם סדר כאן, אומייגאד, איך תמיד אני מבלגנת את זה מהר? אני לא יודעת. שמתי לב שיש מוצרים שאני חושבת שאני אשתמש בהם ואני פשוט לא מגיעה אליהם. כנראה שאני לא צריכה אותם במילים אחרות. במקלחת. גם כאן יש בלגן. סתם לא, האמת שזה די סבבה. זה למשל נגמר, למה אני משאירה את זה כאן? וזה נגיד אני בכלל לא משתמשת, ועבר מלא זמן. אם אני לא טועה, צריך להחליף לופה כל איזה כמה חודשים? זה כבר לא כדאי שזה יהיה על הגוף שלי. יאללה, בוא נתחיל. סדר פסח, השטג המשכנו. הבאתי לי כיסא, כי אני ליטרלי עצלנית היום, לרמה שאין לי כוח לעמוד. אולי זה נראה בוולוגים שאני כל הזמן פרובוקטיבית, אבל לא. יש הרבה פעמים שאני פשוט יושבת על הספה, רואה נטפליקס וטוחנת פופקורן, סבבה? אמרתי פרובוקטיבית? לא, התכוונתי לפרודוקטיבית. פדיחה שלי. אני אוהבת להיות פרודוקטיבית.
אקטיבית גם בישיבה. אני אעבור עכשיו מגירה מגירה, אני אגמר. וואי, זה מזכיר לי את הסרטונים של פעם שהיוטיובריות עשו כזה. אני עשיתי את זה גם, אם אתם הולכים לערוץ הראשי שלי, המוצרים שסיימתי, כל אחת מראה את המוצרים שהיא סיימה והיא אומרת אם היא אהבה, לא אהבה. היי בנות, אז היום במוצרים שסיימתי. אוי, גם זה נגמר. אני לא מבינה למה אני שומרת דברים שנגמרו. כמו שאמרתי לכם, אני רוצה להתחיל להיות יותר מינימליסטית, אז אני רוצה להעיף הרבה דברים היום. למה יש לי כאן פד? אוי לא, זה לא נגמר. שומרת. אני כל כך עייפה. מפה לשם עשיתי בלגן עוד יותר מטורף כמו שאתם רואים, והבלגן ממשיך גם על הרצפה. כמובן אני אסדר הכל עכשיו. כל מה שכאן אני רוצה לשמור וכל מה שכאן אני רוצה להעיף. הללויה, סיימתי למיין הכל עכשיו. יש כאן שתי שקיות, אחת של מוצרים שאני הולכת להביא ושתיים של מוצרים שסיימתי וזה הולך למחזור. שתבינו שהשעה עוד שנייה 22:00. כן, לקח לי הרבה זמן. אלו כל המוצרים שסיימתי. אני לא מבינה למה עד עכשיו שמרתי אותם כשהם ליטרלי ריקים. מיותר לציין שסיימתי אותם כי אהבתי אותם. אם לא הייתי אוהבת אותם כנראה שלא הייתי מסיימת אותם. אלו ההמלצות שלי, אין לי כוח עכשיו לעבור אחד אחד. בוא נגיד שזה תפס לי הרבה מקום הכרחי במקלחת שלנו, וזאת אחת הסיבות למה אני רוצה להיות עם הזמן יותר ויותר מינימליסטית, כי ככה אני גם חוסכת מקום, וזה לגמרי תהליך. המטרה שלי זה להיפטר מהרבה יותר מזה, אבל אנחנו נגיע לזה עם הזמן. יהיו עוד הרבה ולוגים שאני ממיינת ומעיפה. אז כאן יש את כל הדברים, חלקם חדשים, חלקם השתמשתי בהם פעם אחת, כנראה שלא אהבתי אותם, או שיש לי את אותו מוצר פעמיים, או שפשוט אני לא רוצה שיהיה לי כמה פעמים מהמוצר. נגיד, אני לא צריכה 5 בקבוקים של סבוני פנים. אני בן אדם אחד, כמה סבונים אני יכולה לנסות? אני ממש כאילו בוררת את זה עכשיו, שבסוף יהיה לי גג את הבודדים שאני הכי אוהבת, והכי צריכה באמת. וגם יש כאן מוצרים שאני לא רוצה לנסות. נגיד, זה אני בכלל לא יכולה לנסות, כי זה לצבוע את השיער ואני לא רוצה. הכל כאן חדש, אז אני אביא את זה לאנשים שכן ישתמשו בזה. עכשיו שאני חושבת על זה, נפטרתי דווקא ממלא דברים. כל הכבוד לי. אגב, אני אשים לכם בתיבת מידע למטה כל מיני מקומות שאתם יכולים לתרום אליהם, כל מיני דברים שאתם לא צריכים, ככה שאם החברים והמשפחה שלכם לא צריכים את זה, אז יהיה לכם כן למי להביא את זה, ואני בטוחה שיהיה מישהו שיעריך את זה ממש. אגב, חברים, קבלו, סידרתי כאן. אז כאן זה כל המוצרים שאנחנו משתמשים בהם ביום יום. זה לופה חדשה. וגם כאן עשיתי סדר. לא שהיה כל כך מה לסדר. זה מה שהצלחתי. אצלי זה קצת יותר נורמלי. לכו לאחור ותראו איך זה נראה בהתחלה. גם כאן הצלחתי לצמצם לא מעט. אני לא יודעת עד כמה שמים לב לזה. זה הכי מסודר שהצלחתי. אם אתם זוכרים, בהתחלה זה היה עמוס. לפחות עכשיו זה לא עמוס. וכאן זה נראה מוש מוש. איזה כיף. אין, הם כל היום רואים אנימה. פעם גם אני ראיתי, היום פחות יוצא לי האמת. כמה פרקים ראיתם בינתיים? עכשיו זה 4, נראה לי 5. 400-500? סתם, זה נשמע לי מלא. טיפ הניקיון הפעם הוא של גיא ורדי. היא רשמה טיפ ממש מגניב. כשאת מנקה את המקלחת, תקחי שפריצר, תקחי חומץ, תשימי גם מים, וזה מוריד את האבנית במקלחת. אתה יודע אם זה עובד? אנחנו צריכים לקנות חומץ, נשמע כמו משהו שיעבוד. תגידו לי אם ניסיתם את זה. אני אוהבת את הטריקים האלה, שכזה אם אתה רוצה להוריד ככה וככה, אז תעשה ככה וככה. זה מגניב. אם יש לכם עוד טריקים כאלה, תרשמו לי. זה נראה לי יכול להציל את כולנו. וואלה, ננסה את זה. אחד הוולוגים. אז אם נהניתם מהוולוג הזה, אתם מוזמנים ללחוץ לייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. ניקיטה מל, כן, זה כולם יודעים שניקיטה מל. תודה, תודה. בקיצור, תגיבו ניקיטה המלך. כי כולם יודעים את זה, סתם. קיריל המלך. אני המלך, כן. מיכל מלכה.
אז שיהיה לכם יום נפלא, ביי. הלילה זה הלילה.